אוקיי, בסדר, אז נתחיל. אני בדיוק עשיתי ריבוע עם דף רגיל, ואז את רואה שיש את הקו הזה באמצע. ומה שצריכים לעשות בהתחלה זה פשוט לעשות עוד קו, כאילו גם פה, קו באמצע פה, וקו באמצע פה. זה ככה אני אתחיל. אחרי זה אולי אני גם, לא יודע, אולי אני לא יודע, אף פעם לא עשיתי את זה, אבל אולי אני אוסיף, אני אחלק את הסרטון לחלקים ככה שאת יכולה לקפוץ לחלקים שכן רלוונטיים, או את לא צריכה לראות את כל הזמן שלוקח לי זה לקפל. הנה, זה מה שעשיתי בהתחלה, סך הכל עשיתי ככה את הדבר הזה, ועכשיו מה שעושים זה לוקחים מהצד עד האמצע, בשתי הצדדים, עד האמצע. אני אראה גם איך זה יראה, כאילו עד הקו באמצע. שיראה פשוט ככה, ואז עכשיו, כאילו אחרי שאת עושה ככה עם האצבע ככה שזה יהיה, שתעשי די חזק ככה פה, אז את פותחת שוב ועושה אותו דבר מבחוץ עד כזה, עד הרבע. אני אראה גם איך זה ייראה. שככה כאילו. ככה. וגם פה בצד השני. מפה, פה אני מחבר עם זה ככה. ועושים את זה ככה, בסדר. הנה, זה ככה גם בצד הזה וגם בצד הזה. עכשיו, כמו שעשינו פה, אנחנו פה פותחים עוד פעם, ועושים אותו דבר כאילו בצדדים האלה. אותן פעולות. גם עם החצי ואז אחרי זה מרבע. זה מה שעשיתי בתמונה במחשב, אבל משום מה זה לא נשמר, כי החשמל נפל. בדרך כלל לא נופל, אבל נפל הפעם, וזה לא נשמר באפליקציה הזאת משום מה. ולקח די יחסית הרבה זמן, ואמרתי לי כוח, אני פשוט אעשה סרטון וזהו. כי באמת אני צריך להראות את החלקים הבאים. הכי ישר, אבל בסדר. כן, גם פוצץ על זה. ואת יכולה לראות שיש את הקווים האלה גם פה שעדיין נשארו. אז פותח ויש את כל הקווים האלה. ועכשיו מה שעושים זה לוקחים את החלק הזה שקיפלנו קודם, וגם את החלק הזה, ועושים ככה, סוג של, לא יודע מה זה. ונשאר איזה צ'ופצ'יק כזה קטן פה, שני רבע. זה נשאר כזה ככה. נשאר איזה דבר קטן פה ככה. וסוגרים, כאילו סוגרים את זה ככה, ועושים את זה בארבעה צדדים. גם פה נעשה את זה ככה. אבל בגלל שהפלנו קודם, אז זה ככה, עכשיו זה יחסית קליל כזה, נקפל את זה ככה. הנה אני נגיד עושה לחץ כזה פה ככה, שיסגר טוב. וגם בצד שני עושה קצת לחץ שיסגר טוב. וישר כזה ישר כזה. ובכל הצדדים עשיתי את זה. פשוט לעשות לחץ זה תמיד טוב ככה שזה יישאר במקום. סבבה. אז כן, אז יש את הארבעה צ'ופצ'יקים האלה, אפשר גם ככה, לא יודע מה שתרצי. ועכשיו את לוקחת את הכי ישר בארבעת הפינות, ונשתמש בו כדי לעשות את הראש. בגלל זה לוקחים את הכי ישר, כן? ככה שזה יצא הכי טוב. אני לוקח את זה נגיד, סבבה, את הפינה הזאת, ומה שאני עושה זה נראה ככה, כן? אז אני לוקח את האצבע שלי, שם את זה באמצע,
ככה שככה זה נסגר ככה. ונסגר שהכל יהיה ישר, וזה נהיה כאילו צ'ופצ'יק כזה קטן, שפשוט מונח ככה. ועכשיו מה שעושים זה לוקחים רק את הראש, את הפינה, ומקפלים את זה באמצע. ככה. אוקיי. וזה יראה ככה. פה ככה. סבבה ככה. ועכשיו מה שעושים זה... נראה איך אני מסביר את החלק הזה. טוב, ננסה. יש את החלק היותר קשה כי הוא... הנה, פה. כי עשינו איזה... מה השם של זה? טוב, לא משנה. אבל החלק היותר קשה זה למעלה. זה החלק הזה. אז מה שעושים עכשיו זה מחזיקים אותו כאילו ביחד עם השתי הצדדים כי זה ככה. רגע, אולי נעשה את זה יותר טוב. ועושים ככה שזה נפתח למטה. שזה ייפתח ככה, כן, כמו שנפתח. והחלק היותר קשה שיגע ברצפה. אני מקווה שזה קצת שיהיה מובן, אני עוד תכף אראה איך זה נראה בסוף. קיפלתי מצד אחד, עשיתי קצת לחץ, קיפלתי מצד שני ועשיתי קצת לחץ, וזה ככה כאילו, שזה כמו זה, כאילו החלק היותר קשה עכשיו מגיע ברצפה כזה, הוא פשוט משולש, נראה ככה מצד זה, סבבה. ועכשיו מה שעושים זה לוקחים את החלק את האמצע פה, ודוחפים את זה למטה ככה שגם זה ייגע ברצפה. אבל ככה הנה, שפה ייפתח משתי הצדדים, הנה ככה. את יכולה גם לשים אצבע או איזה משהו קטן ככה שזה ייפתח, ואז הנה, ואז אפשר לקפל את זה ככה ולעשות קצת לחץ. כמו שנעשה, קצת לחץ. סבבה, ובסוף זה נראה ככה. רגע, זה נראה ככה. סבבה, ועכשיו אני אעשה כמה סטפים. את החלק, עכשיו זה קצת מסובך להסביר, אבל החלק הזה, את יודעת מה? שנייה, אני אנסה להסביר עם הריזלט. אוקיי, הנה. זה היה ככה כמו בצד השני, ופשוט לקחתי וקיפלתי את זה עד האמצע. כאילו החלק הזה למעלה הלך לאמצע. ונהיה ככה, וגם בצד השני אני אעשה את זה, כן? אני אעשה ככה ואשים את זה באמצע. אני מקווה שיהיה מובן, כי באתר זה ייקח די הרבה זמן גם, לפחות זה קצת יותר זה. למרות שאני בטוח שזה פחות מובן מאשר באתר. אם לא תצליח, אני מקסימום אנסה באתר את החלקים הבודדים שיותר קשה להבין. אוקיי, סבבה, כאילו סגרתי בשתי הצדדים וזה נהיה ככה, סוג של. רגע, ככה. ועכשיו אני פותח את זה עוד פעם. וסך הכל עשיתי את זה כדי שיהיה יותר קל לקפל את זה עכשיו כמו שאני אעשה עכשיו. את מוציאה את החלק הזה החוצה, זה הקטן, כן? מוציאה את זה החוצה ודוחה, כאילו, כמו שהאמצע נגע כאילו, כמו שהחלק הזה נגע באמצע פה, מבחוץ. עכשיו זה, כאילו, רגע. אפשר לראות בכלל? כן. הנה, כמו שזה נוגע באמצע,
את הדבר הזה פה נוגע באמצע, מבחוץ. עכשיו מבפנים, כאילו מוצאים את החלק הזה החוצה, ומבפנים עכשיו מכניסים את זה לפנימה, אני אראה לך איך זה יהיה בסוף. ככה, הנה. רגע. זה יהיה קצת יותר קשוח אולי להבין. את הפינה הזאתי פה הכנסתי פנימה עד שזה עשה איזה שפיץ פה, גם פה וגם פה למעלה, זה שתי שפיצים כאלה. אני אראה לך גם השני, שאני אעשה את הצד השני, ככה ש... גם קצת יותר קל להבין אולי. זה בתכל'ס החלק הכי מסובך בדבר הזה, אחרי זה קצת יותר... זה די דומה לקרין. אוקיי, סבבה. זה כאילו ככה, זה אפילו עקום ברצח, אבל בסדר. כאילו, הנה. פשוט מבפנים הכנסתי את שתי הפינות האלה, בדיוק יחסית לאמצע, ככה שזה עשה איזה שפיץ פה, וגם פה זה it covers everything סוג של, מבפנים. גם מפה וגם מפה. ואז אני עושה לחץ מצד אחד, לחץ מצד שני, אבל נראה לי, רגע, לא, עכשיו זה החלק היותר זה. עכשיו, כאילו, החלק של הלחץ זה מאוד מאוד חשוב. לחץ מצד אחד על הכל, לחץ מצד שני על הכל. ועכשיו, פותחים את כל מה שעשינו. אפילו שזה ככה, אפילו החלק הזה, כאילו הכל. ועכשיו משתמשים בליינס שעשינו עם הלחץ, כדי לעשות משהו כזה. הנה, אני מקווה שזה מובן. כאילו לוקחים את הבחוץ, שמים באמצע כזה, את זה נשאר ישר. וזה נהיה כאילו ככה, הנה ככה, איזה משהו קטן כזה פה, משהו כזה, פה נהיה ככה, ככה, וככה, ועכשיו, את הצ'ופצ'יק הזה שנשאר למעלה, כאילו זה נהיה ככה, הצ'ופצ'יק הזה שנשאר למעלה, עכשיו אני גם לוקח את החלק הלמעלה, ודוחף אותו עד שהגיע לרצפה, ככה שהצדדים, כאילו, אני אראה עוד שנייה איך זה ייראה, עד שזה ייראה ככה, כאילו סוג של ריבוע כזה, ואת רואה שיש את הקווים האלה, יש קווים האלה שעשינו לחץ לפני, עכשיו מבפנים אנחנו כאילו משתמשים בהם. אני אסביר איזה קווים, את הקווים האלה שבצד, יש אחד פה בצד הזה, ואחד פה בצד הזה ככה, כן, מכניסים אותם בפנים. רגע נראה איך זה ייראה. טוב, זה קום רצח יצא לי, אבל בסדר. נניח שלא זה לא היה קום, זה בסדר. גם לפעמים אם את הורסת את צד אחד, את יכולה להשתמש בצד הזה כאילו ההפוך, כדי לעשות את הראש עוד פעם. ומקסימום הראש שיצא לא טוב זה יהיה הזנב, כי בתכלס בזנב אנחנו לא משתמשים במשולש. רק לכנפיים ולראש. הנה. אוקיי, אז בסוף זה נהיה ככה. רגע. זה ככה. ככה. יש איזה משולש קטן כזה פה. פה זה ככה, פה זה ככה. זה סוג של מיני, הנה זה יצא קום רצח, זה אמור להיות ישר, בתכל'ס. סבבה. ועכשיו, אוקיי, עכשיו, מה שאני בדרך כלל עושה, כן, טוב נעשה את זה. זה גם פה, את רואה שזה כאילו עדיין סוג של פתוח, אני גם לוקח עוד פעם, זה מה שעושים הרבה דרך אגב, שאני עושה את זה הרבה בדבר הזה, זה שלוקח את זה, את החלק החיצוני,
ושם אותו באמצע ככה שהנה נראה לך, רגע. הנה ככה. הנה, כן. רגע. הנה. זה לקחתי את הפינה הזאתי, כאילו בצד הזה, לקחתי את הפינה הזאתי, והכנסתי אותה פנימה, ככה הנה, שהוא נהיה ככה, בקיצור. נהיה בצורה הזאת, אני אכניס אותו גם פה. אני יודע שזה אולי לא מובן יותר מדי טוב. אבל מקסימום אם לא תצליח אני פשוט אעשה את הציור וזהו. הנה. ואז גם בצד שני עשיתי את זה, וזה סוג של הנה, זה ככה סגור. זה כן, ככה, פשוט שם קצת לחץ וזהו, שיהיה במקום. אוקיי, עכשיו אני סוגר את כולם, סתם שיהיה יותר נחמד לעשות כל הפעולות. הנה, סוגר את זה גם. כאילו סוגר אני אומר, עושה את זה ככה. שזה יהיה כאילו שהם לא סתם יעופו בכל מקום, או בצד אחד או בצד שני, שפשוט יהיה באמצע וזה. שזה יהיה כמו ריבוע כזה. כן. שהכל יהיה סגור כזה. ועכשיו, זה פחות או יותר כמו הקרעים, כן? אני אראה לך מה שאני מתכוון. כאילו לוקחת צד אחד, בתכל'ס לא משנה יותר מדי איזה צד, עם צד אחד, עם איזה צד, אבל ניקח את שתי הכנפיים. כאילו פה הראש ופה הזנב, ונסגור אותם ביחד. ופחות או יותר זהו, נעשה קצת לחץ פה. להיזהר קצת עם הראש, לא לעשות יותר מדי לחץ בראש. סוגר את זה כי זה קצת, אני אעשה קצת קום. אוקיי, כן, מניח זה ככה משולש. ועכשיו אני לוקח את שתי הפינות האלה, כאילו הראש והזנב, ושם אותם באמצע, לוקח אותם באמצע, ואת רואה שיש את הפינה הזאת, אני פשוט מסדר את זה ככה, את הפינה הזאת גם, שזה יהיה כאילו ריבוע פה, אם מה אני מתכוון, ככה. בגלל שקיפלנו קודם את הצורה פחות או יותר, זה פשוט העוקבים, כאילו, הולכים בעזרת הצורה, וזה נשאר פחות או יותר איך זה אמור להיות. נגיד, הנה, אם את מסתכלת מאוד קרוב שאי אפשר לראות, יש פה איזה ליין של לחץ, ואז פשוט כאילו ללכת עם זה. כאילו, זה יהיה עכשיו, הנה, זה יהיה ככה. כן. זה כבר 18 דקות, ורק אמרתי על הראש. טוב, אני מקווה שזה... שיצא לי. טוב, עכשיו יש לי ריבוע כזה, הראש מצד אחד, הזנב מצד שני, הכנפיים פה באמצע, ועכשיו מה שאני עושה זה ככה, זה עדיין, זה הזנב, כן? מה שאני עושה זה, טוב, אפשר לשמש בזה ככה, לעשות שתי סטפס. בדרך כלל אני עושה בסטפ אחד, אבל זה, עם שתי סטפס זה יותר פשוט. את עושה כאילו ככה, ומקפלת את זה לאמצע, ככה שפה יהיה ישר, פה כאילו ככה שהשורה הזאתי והאמצע ייגעו אחד בשני. וזה לא משנה שאת הורסת את הזנב, כי הזנב הוא בכלל יהיה בפנים. הנה, אז זה ככה, אוקיי? ככה לקחתי את זה, שמתי את זה ככה בפנים. ומה שאני עושה עכשיו, כאילו אני פותח את זה, מה שעשינו עכשיו, אני פותח את זה ככה, ככה הנה זה, רגע, כן, סבבה, רגע, כן. ככה שהזנב עוקב, כאילו הזנב פה, ואנחנו משתמשים בליינס האלה עם הלחץ שעשינו עכשיו, כדי להכניס אותם בפנים, את הדף. כאילו מכניסים את הדף בפנים בצד הזה, וגם בצד השני, לפי השורות האלה שעשינו עם לחץ. אני אראה לך עוד שנייה.
ככל שאת עושה יותר לחץ, זה יותר קל יהיה את החלק הזה. אפשר גם לעשות בלי הסטפ הזה, כן, אם את רוצה, אבל בדרך כלל, לפחות בפעמים הראשונים זה יותר קל לפי השורות. הנה. זה ככה, אני עושה קצת לחץ פה שלי במקום. כאילו לקחתי את זה היה ככה, ולקחתי את החלק הזה, ושמתי אותו פנימה, לבפנים, לאמצע בדיוק, וגם בצד שני שמתי אותו פנימה, ככה שזה נראה ככה. זה נראה ככה וככה. נראה לי קריין הוא היה די דומה בחלק הזה יחסית. ואז גם בצד שני עושה את זה בצד של הראש, אני אעשה את זה עכשיו. רק להיזהר עם הראש, אבל נראה לי זה יהיה בסדר. לא לעשות לחץ על הראש, זה מה שאני מתכוון. לגבי כנפיים את יכולה לשים אותם בחוץ, שזה לא יתקפל ביחד עם זה, אבל גם אם זה יתקפל זה לא הורס יותר מדי, זה בסדר, אבל הנה, שיהיה יתקפל קצת, אבל אפשר שיהיה בחוץ, בפנים לא משנה יותר מדי, בתכלס. עדיף בחוץ, האמת, ככה שזה לא יתקפל ביחד, אבל בסדר. אוקיי, רגע, אני אעשה קצת לחץ ככה שזה יישאר במקום. אז כן, אז שתי הצדדים ככה, פה הזנב, פה הראש, זה סגור ככה, אוקיי. עכשיו, אני לוקח לא משנה איזה צד, את הפינה הזאת, ואת רואה איזה ליין פה של לחץ, אז לעשות עד הליין הזה, לקפל את זה כאילו, ואז את עושה קצת לחץ פה למעלה. ועכשיו לצד השני אותו דבר, באותו ליין, ככה שנעשה יותר לחץ אפילו, כאילו גם בצד אחד וגם בצד שני יהיה לחץ. הנה, עכשיו ככה. את יכולה לעשות את זה כמה פעמים, עד שאתה תרגישי טוב עם זה, כאילו בצד אחד, בצד שני לחץ, אחד לחץ, סבבה. ועכשיו, יש את השורה הזאת, עכשיו מה שעושים זה פותחים את זה קצת. הנה, את רואה שזה די ישר, אני פשוט משכתי ככה קצת פה, ואני מכניס את זה פנימה, כאילו אני עושה ככה עם האצבע, ולוקח את שתי הצדדים האלה, כאילו הנה, יש 3 אצבעות, ואת שתי הצדדים האלה, ושם אותם בפנים, נקשר אותם בפנים, ככה, זה עדיף שיהיה עד כמה שיותר למטה, כאילו לעשות ככה. וזה יהיה ככה, הנה, פחות או יותר. אוקיי. ועכשיו, את הפינות האלה, כאילו, את 4 פינות, כאילו, יש שתי צדדים, כאילו, 4 פינות האלה, פשוט לקחת ולשים אותם הנה, איך זה ייראה. ככה. ככה שהפינה פה יהיה בדיוק באמצע, וזה ייגע בליין. ב4 צדדים, אני אעשה את זה ואז אני אראה לך איך זה ייראה. סליחה שהסרטון הזה הוא לוקח לי הרבה זמן, כאילו גם במציאות היה פעם בצבא שהלכתי לאיזה אולפן עברית או משהו כזה, וכל בן אדם היה צריך לעשות איזה פעולה בסוף היום, ושהצד שלי, אז אני הראיתי להם איך לעשות את הדרכון, וזה גם לקח איזה שעה. למרות שלא יצא, לכמה יצא סבבה, לכמה לא יותר מדי, אבל זה סבבה. לפחות הם ניסו. אוקיי, סבבה, אז הנה. אז בצד הזה זה ככה, בצד הזה זה גם ככה, בשני צדדים ככה, ועכשיו מה שעושים זה ככה. את הזנב לוקחים למעלה, את הראש לוקחים למעלה, לא משנה איזה סדר, ועכשיו אנחנו פותחים, כאילו פותחים פה. ככה שעכשיו עובדים על החלק הזה, וככה, הנה, כן, בינתיים הנה זה הראש וזה הזנב, הבינתיים לא נוגעים, כאילו את יכולה לעשות לחץ אם את רוצה,
זה הראש שלי. אני בינתיים לא עושה לחץ כי אני לא רוצה להרוס הראש, אבל בזנב לא אכפת לי, אני עושה פשוט לחץ פה וזהו. עכשיו ככה, ופה הכנפיים. עכשיו מה שאני עושה זה ככה, את רואה כאילו, לדמיין את השורה הזאת, סבבה, את הקו הזה, אז את שתי הכנפיים אני מעלה בדיוק בקו, הנה ככה שזה יגיע בדיוק בפינה, כי יש את הפינה הזאת, בדיוק בפינה שיש, הנה, כן, שורה כזאת למעלה. אני אראה איך זה ייראה בסוף. הנה ככה שיהיה ביחד עם האחרים, ופה יהיה בדיוק איזה שפיץ גם בצד הזה, וגם בצד הזה נעשה את זה. נעלה אותו גם. בדיוק שיהיה שפיץ גם. הנה, זה פשוט נראה כמו, פחות או יותר כמו משולש כזה. שפיץ, פה ככה, ראש. זה כנף אחד, זה כנף שני. ועכשיו אני פותח את הכנפיים, כאילו את הזה. אני מוציא אותם החוצה, כי אצלי הם בפנים. הייתי יכול מלכתחילה להשאיר אותם בחוץ, כן? שככה לא יתקטפלו משהו כזה, אבל בסדר. אני אשאר אותם בפנים. סבבה, הוצאתי אותם החוצה. ועכשיו, אוקיי, עכשיו זה עוד חלק. טוב, הנה. אני לוקח את הליין הזה, ואת הליין הזה, ונוגע אחד בשני. סבבה? הנה, ככה. האמת שבאפליקציה נראה לי זה היה יותר קל להסביר את זה, אבל זה פשוט לקח לי הרבה זמן לציין את הדברים, אולי אם הייתי יותר טוב בזה. אולי בעתיד מתישהו. אולי אם לא תביני אז אני פשוט אעשה את זה שם. סבבה. רגע. כן, הנה, זה נוגע בזה עכשיו. את לא צריכה לעשות 100% לחץ, כי עכשיו נרוס את זה. רק בחלק הזה חשוב לחץ, לא עד הסוף. רק עד האמצע כזה חשוב לחץ. ועכשיו כאילו אני מעלה את זה, וגם בצד שני עושים אותו דבר. צריכים עוד פעם ככה, ולחץ עד האמצע. עוד שנייה איך זה יראה. כן, פה ככה, עד האמצע פחות או יותר לחץ. וזהו, ועכשיו... עכשיו הנה, יש את שתי הקווים האלה שעשינו עם לחץ כזה שיראה ככה, אז זה ככה. אבל אנחנו לא נסיים את זה ככה, כאילו, אני אראה היינו יכולים פשוט לסגור את זה ביחד עם שנייה. טוב, פה אני פשוט אעשה את זה ככה שיהיה לנו את צירי לחץ האלה ככה שיותר בסדר. טוב, אני פשוט לקחתי את זה ככה וככה, סגרתי אותם ועשיתי קצת לחץ פה, שתי צדים, ועשיתי קצת לחץ פה. עכשיו, זה חלק עוד פעם מסובך קצת, אבל זה נראה לי בסדר. שנייה ככה זה נראה. אוקיי. לוקחים את האמצע הזה, סבבה, ועושים ככה שנגיד, כרגע זה הגב, סבבה, והבטן הוא פה, כאילו, פה בפנים, החלק הזה. עכשיו, החלק החיצוני יהיה הבטן, החלק הזה ככה, הנה זה ככה, והחלק הפנימי יהיה מה שהיה בגב לפני. אבל, אוקיי, רגע. אבל, איך אני מסביר את החלק הזה? אני לקח את החלק העליון, הנה, אוקיי, סבבה, נראה לי אני יודע איך להסביר. יש את לא יודע איך זה... אוקיי, יש את החלק הזה, סבבה, את הציר לחץ הזה, ויש את הצד הזה. עכשיו, הצד הזה ייגע בציר לחץ הזה, ככה, תוך כדי שמוצאים החוצה את החלק שהיה בפנים.
ועושים את זה בשתי צדדים בו זמנית. סליחה שזה קצת קשה להבין. כן, זה ככה, אז הפוקט הזה יוצא החוצה. ונשאר משהו כזה. טוב, אני אקפל את זה קצת, ואיך זה יהיה בסוף. אם זה לא מובן תגידי לי בסוף, ואני פשוט נעשה ביחד אני פשוט אעשה את זה באפליקציה. בסדר. ובתכלס את יכולה קצת, הנה, זה נהיה ככה, כן? פחות או יותר. עשיתי קצת לחץ פה שזה יישאר במקום. ובתכלס אפשר גם לעשות כאילו, אם את רואה שזה יוצא החוצה יותר מדי, פה נגיד, אפשר להכניס את החלק הזה, עד שיגיע לחלק הזה של הכנף. פשוט להכניס את זה בפנימה ולקפל את זה קצת. כך שזה כאילו לא יישאר כמו היה עד לפני וזה יצא בדיוק. ובתכלס אפשר גם, נגיד, הנה יש את המשולש הזה של הכנפיים, אפשר לקפל את זה, את הצד הזה לאמצע, ועוד פעם אותו דבר פה, ככה שכאילו זה מחולק לארבע, משהו כזה. רגע, כן, הנה, עשיתי כזה פה ככה, ואפשר ככה אפילו, עוד פעם, ועכשיו לצד שני. זה פשוט שיהיה את הישרים האלה את הקווים האלה של לחץ, ככה שאפשר לראות פחות או יותר את הדבר הזה של הכנפיים, כן, משהו כזה, נגיד, כן. אפשר לעשות קצת יותר לחץ ככה שיראה יותר טוב. משהו כזה. סבבה. ועכשיו, וזה נהיה ככה, וזה סבבה, הכל בסדר. ועכשיו בצד שני אני גם עושה אותו דבר. בואו נראה. החלק הזה לא אסביר כי כבר ראית את הדרך הזה. מעניין אם אני יכול לשלוח את זה בבור, אני חייב אשכרה, לא יודע מה, לשלוח וואטסאפ או לשלוח דיסקורד או לא יודע מה יש לך, או מייל, לא יודע אם אפשר לשלוח את זה במייל. או אשכרה לשלוח רק צ'אנל ביוטיוב. Like and subscribe. כמעט סיימתי את הצד הזה. אוקיי, סבבה, יש לי את שתי הצדים. אוקיי, אני בדרך כלל, הנה זה הראש, אז אני עושה אותם מהצד שני ככה. סתם אני עושה קצת לחץ, סתם שיהיה, כן. שישארו במקום, אוקיי? ועכשיו זה, מה שעושים זה לוקחים את החלק הזה. ואני פותח את זה ככה, את שתי החלקים, את שתי הדברים האלה, ומה שאני עושה זה לוקח יש את האמצע הזה. עכשיו האמצע הזה שבפנים אני סוג של פותח אותו החוצה מהערות, מהחלק הזה הוא יוצא החוצה, ופה נשארים שתי פוקטים כאלה בפנים ככה. מקווה שזה מובן. הנה כן ככה, וזה יצא החוצה, זה נראה ככה. אוקיי.
סבבה, זה נראה ככה. עכשיו מה שאפשר לעשות, כאילו מה שנעשה, זה את החלק הזה, כל החלק הזה, נכניס אותו ככה שהוא ייגע בחלק הזה למטה, בחלק הזה. אני אראה לך מה אני מתכוון. הנה. ככה, סבבה. זה נהיה ככה, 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 ככה. וגם בצד שני. נראה לי גם יכול להיות שגם בזה, בקריינה עשינו משהו כזה, לא בטוח. יכול להיות, תמיד שנראה לי כן. אני בדרך כלל לא עשיתי קריינים, אני עשיתי בקושי קריינים. אבל אני זכור לי שהחלק די דומה. אז עשיתי גם בצד שני, זה נהיה ככה פחות או יותר. סבבה. אוקיי, עכשיו, כמו שעשינו פה, נעשה גם בחלק של הראש, אבל בלי לעשות לחץ בראש עצמו, כי לא רוצים עכשיו להרוס את כל מה שכבר קיים שם. פשוט לא לעשות, אפשר לקפל, אפשר הכל, אבל פשוט לא לעשות לחץ שם ספציפי. אפילו זה די יוצא החוצה, הראש הזה בסדר. פה עכשיו נקפל את זה כמו שעשינו בצד שני, אבל פה כשאני אקפל אני גם לא אעשה לחץ בראש עצמו. כי במילא נשנה כמה דברים קטנים. רגע. אני רק מוציא את כל הראש החוצה ככה שלא יהיה איזה צ'ופצ'יק שבפנים או משהו כזה. אני אראה לך מה אני מתכוון בכל הראש בחוץ. מוציא את כל זה. הנה שכל החלק הזה, גם את הצ'ופצ'יק הקטן וגם הגדול הוא פשוט מחוץ לדבר הזה. כן, ועכשיו אני סוג של כן מקפל קצת. שיהיה איזה שפיצי כזה ולא סתם... כאילו, שפיצי אני מתכוון פה שיש איזה שפיצי. סבבה. אוקיי, אז הוא נראה ככה עכשיו. ומה שעושים עכשיו זה קצת... עוד משהו קצת זה. נראה, אוקיי, סבבה. עכשיו ניקח את זה, רגע. לוקחים את החלק הזה, עושים ככה. ככה שהחלקים האלה יוצאים בולטים החוצה קצת, והוא נהיה ככה, ואז מקפלים את זה ככה. אבל לא עושים לחץ בראש, כי עכשיו יותר מדי בראש. כי עכשיו נעשה כמה דברים בחלק של הראש עצמו. הראש מנסה לפתח, פשוט לא זה. נשאיר את זה ככה רגע. נעשה קצת לחץ פה. שנייה. פשוט שהוא יעמוד ישר, כאילו שהדבר הזה יהיה ככה ישר. ועכשיו מקפלים את זה לככה כאן. ומה שעושים עכשיו זה... כי הבעיה זה שגם שאם הייתי מסביר בדף, אני לא יודע איך הייתי מסביר את החלקים האלה, כי אני די עושה בעין סוג של... אני גם לא יודע איך להסביר איזה חלק לאיזה. אבל זה נראה ככה.
כאילו הדבר, הצ'ופצ'יק הקטן, אפשר לשים את זה למעלה. עכשיו מה שעושים זה ככה. יש את הנק הזה, ויש את החלק הזה שמגיע בדיוק פה, סבבה? החלק הזה נקפל ככה הנה שנייה, אני עושה משהו פה. ככה שאת החלקים האלה, כי זה 2, אחד מכל צד, נוציא אותם, ככה, הנה, הם ככה פה, נוציא אותם החוצה שהם יהיו כאילו את ההורנס. אני אראה לך מה אני מתכוון בזה. הנה זה ככה, אני סוג של, זה לא סגור עד הסוף, כן, אני עושה את זה ככה, אני סוגר פה, פה לא אין יותר מדי לחץ, ואני עושה ככה, והדברים האלה, את ההורנס האלה, נשארים בחוץ. אני קצת קשה להראות תוך כדי שאני עושה את זה, הנה כן, הם יוצאים בולטים החוצה. כן. כן, אוקיי, יצא יחסית סבבה, למרות שעשיתי כל מיני דברים מוזרים בדרך. הנה, אוקיי, סבבה. אז החורנס בחוץ כזה. יש את הפה, אפשר לעשות מה שאת רוצה עם הפה. כאילו אפשר, יש אנשים שלא יודע. אני זוכר בדרכון אחר שאנשים עושים כל מיני צורות עם זה, אבל לא נראה לי זה ארוך מספיק. אבל יש גם סוג של לשון כזה. מה שהייתי עושה לפעמים בעבר, הנה זה הלשון הזה. מה שהייתי עושה לפעמים בעבר זה כאילו אפשר לפתוח קצת יותר, להוציא את הלשון ולעשות את הפה קצת יותר ארוך. אבל לא צריך, נראה לי זה בסדר ככה. וגם לפעמים, הנה, בחלק כאן למעלה פה זה סבבה, אבל יצא לי קצת עקום, כאילו לא עקום, אבל שיש איזה גאפ כזה קטן, אפשר כאילו קצת עם הציפורניים או משהו, הנה אפילו ציפורניים מלוכלכות שלי, לעשות ככה שזה יכנס פנימה ואז לא יהיה את החור הזה. טוב, הוא מניח לא יכול, טוב בסדר. ורק עכשיו שמתי לב שהציפורניים שלי מלוכלכות, בסדר, מה אני אעשה? עכשיו שאנחנו 42 דקות, שמתי לב, בסדר, כן, זה קצת לחץ, שם באיזה זווית שרוצים ככה או ככה, ועכשיו זהו, פחות או יותר, כאילו אפשר, הנה, מה שאני עושה בדרך כלל זה לוקח את הפינה הזאת, וזה כאילו בדיוק את הדבר הזה, ככה ככה, רגע, ככה, כן, הנה ככה, ואני אעשה את זה עם גם הצד הזה, ככה, הנה יש לי רגליים פה, ועכשיו פה מחזירים אותו, כאילו עושים אותה בדיוק באמצע, ככה נעשה לחץ לכיוון השני עכשיו, ככה שיהיה, רגע, שיהיה ככה, לחץ לכיוון הזה, ואז נעשה את זה למטה. כאילו את זה המצאתי אחרי שלמדתי כל מיני מפלצות וחיות שונות ודברים כאלה. היו בכמה שכן היה אפשר לעשות איזה רגל קטן וכל מיני דברים יפים, אבל בגלל שבדרכון הזה עשינו את הדבר הזה בהתחלה שקיפלנו והחלק החיצוני היה יותר עבי קצת, אז אי אפשר, כי הנה יש כל מיני layers פה ברגל, אז זה עשה הכל כאילו יהיה רגל ישר ואין פוט, יש רק לג. אבל בסדר, זה גם בסדר, נניח. אולי עם נייר פחות עבה או משהו כזה אפשר. סבבה, הנה, אוקיי, סבבה, זהו. לקח לו 45 דקות, אני לא יודע אם תראי את כל הסרטון, וזה מה שלקח לי, שאני יודע, כן, אני בטוח שמי שרואה את הסרטון ומנסה להבין מה שעשיתי,
זה יהיה יותר ב-45 דקות.